לך מן הסתם תהיה הרבה עבודה. אלי סניור, ראש דסק הפלילים של ערוץ 13, תודה רבה לך. תודה לך. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לעורך הדין תומר נאור, מהתנועה לאיכות השלטון. שלום תומר. שלום, תורים טובים ושבוע טוב. אז איפה זה מוצא אתכם, את התנועה לאיכות השלטון? שמעתי בסוף השבוע האחרון, לא נשמע מספיק, לא נשמעת מספיק ביקורת מהצד שלכם, לאן נעלמו כל האנשים שדואגים לזכויות האזרח. אז בוא תסנגר על עצמכם. קודם כל זה נורא מצחיק אותי, שכל מי שרוצה לקושש כמה לייקים זורק איפה התנועה לאיכות השלטון, במקום לעשות גוגל. הנה התנועה לאיכות השלטון, כן. הנה התנועה לאיכות השלטון. אנחנו כבר ב-19 בינואר, בעצם הוצאנו כבר שלושה מכתבים מאוד חמורים, כבר שהתחילה הפרשה, בדרישה מהשר עומר בר-לב, א', להקים ועדת בדיקה, חקירה אפילו ממשלתית, בלתי תלויה עצמאית. אנחנו לא חושבים שהפרקליטות היא הגוף המתאים לחקור את הדברים האלה, בייחוד כי אנחנו שומעים עכשיו על הקשרים בין המשטרה לבין הפרקליטות. צריך לבדוק בדיוק מי ישתמש, איך ישתמש, ועל פי איזה דין. בעצם אנחנו שומעים כל מיני, השתמשו בחוק האזנות סתר, השתמשו בחקיקה אחרת. צריך לבדוק, דבר ראשון. דבר שני, המשטרה כל הזמן מדברת על הנהלים הברורים שיש. עכשיו, אנחנו לצערי הרב כבר ותיקים במשחק הזה של נהלים של משטרה, שאף פעם לא קיימים כשמחפשים אותם, לא במכתזיות, לא בצילום של מפגינים, לא בחדירה או חיתות לאנשים ברשתות החברתיות, וגם לא עכשיו. ולכן אנחנו דורשים שהמשטרה תפרסם את נהלי העבודה, מה שמותר כמובן לפרסם מבחינת חיסיון וביטחון הציבור וכן הלאה, אבל הנהלים שבהם המשטרה משתמשת צריכים להיות מפורסמים לציבור, ואני אומר, דין דייר בבלפור כדין מפגין בבלפור. אבל כשאתה הרגע עושה זום אאוט על מה שאנחנו רואים עכשיו, ומהידע שלך מה מותר ומה אסור, מה, איזה תמונה ניבטת לנגד עיניך? מה אתה רואה? אני חושב שמה שקורה פה בשנתיים, שלוש האחרונות, זה שמשטרת ישראל, אגב, וצריך להיות גם ישרים והגונים בהכוונה לא פעם של השרים, שאומרים לה, תסגרו חשבון עם מפגינים אלה או אחרים, קצת יוצאת, נקרא לזה, מהתחום. ואני, אגב, יש המון שוטרים טובים, וצריכים לומר את זה, רוב השוטרים טובים, אבל תמיד יש בכתבות אנשים שעושים קצת שימוש לא ראוי בכוח שלהם. זה לא קצת שימוש לא ראוי, אם זה נכון מה שקרה פה, זה הרבה. כן. הרבה שימוש לא ראוי, נכון. ואני שוב אומר, הכל פה הוא חלק מאותו משחק. החדירה לפרטיות, צילום המפגינים, מאגרי מידע לא חוקיים על מפגינים, וגם אני אומר, כניסה פה חציית גבולות שהיא חמורה ביותר של חדירה לכאורה כמובן. חדירה לפלאפונים של ראשי ושל אנשים בסביבתו של ראש הממשלה. כל הדברים האלו חייבים שנבדוק אותם, ואני אומר בצורה נקייה ועצמאית, ואוי ואבוי ואסור לנו, אם נתחיל לסגור פה חשבונות, במשפט פלילי כזה או אחר. אז זה בדיוק העניין, כשאנחנו מדברים על זה ושמים את סיפור נתניהו בצד, אז אפשר לקיים איזשהו דיון באמת אפילו מקצועי. אבל כשנכנס האלמנט הזה של נתניהו, עם כל מה שעברנו בשנים האחרונות, ביבי, לא ביבי, כל מערכות הבחירות, זה פתאום איכשהו נכנס גם לתוך השיח הזה. אתה גם... זה נכון, ולכן אני אומר... אני גם... לא, אני אומר, ולכן אני אומר, משום שהפרקליטות כבר כן מעורבת פה, כי היא זו שמנהלת את התיקים במשפט של נתניהו, מי שצריך לבדוק את הדברים, זה גורם חיצוני. ועדת בדיקה ממשלתית, אני שומע גם קולות על ועדת חקירה פרלמנטרית, אבל זה צריך להיות גורם חיצוני. זה בהקשר הרחב של מה בדיוק עשה המשטרה. בהקשר של התיק שמתנהל עכשיו בתיק 4000, שמעתי גם את אלי לפניי, יש שופטים בבית המשפט, צריך לתת להם לנהל את התיק כמו שהוא, שתבוא הפרקליטות ותציג מה כן, מה לא, מה הציגו בצורה שהיא חוקית או לא חוקית, ואני סומך את ידיי על בית המשפט שינהל את התיק הזה כמו שצריך, ויקבל את ההחלטות. צריך לנתק בין הדברים, ואני אומר, צר לי שפתאום כולם פה נהיו מצדדים בזכויות נאשמים רק כשנוח להם. את הדבר הזה צריך לבדוק בפריזמה הרחבה, במנותק לחלוטין מהליכים פליליים שמתקיימים כרגע. עורך הדין תומר נאור, התנועה לאיכות השלטון, תודה רבה לך. תודה רבה, שבוע טוב.
מלכיאלי, מה, אתה רואה אפשרות שתקום פה ועדת חקירה פרלמנטרית? האם הפוליטיקאים צריכים לחקור? מציעים ועדת חקירה ממלכתית חלק מאנשי הקואליציה. או ממלכתית? אני אומר, קודם כל, אנחנו, גם שיש לנו מדי פעם ביקורת על המשטרה, ויש לנו ביקורת מדי פעם, שבוע שעבר היה לנו ועדה מאוד מאוד קשה מול המשטרה על התנהגות בפרשיית חיים מזרחי, ועל כל הנלווה למה שהיה שם אותה פרשייה באמת עצובה. בסוף אנחנו רוצים משטרה חזקה. בסוף אנחנו רוצים שתהיה כאן משטרה לא שאלה... חזקה מדי. לא חזקה, לא. משטרה יציבה, טובה, שיהיה לה אמון הציבור. הפרשיות האחרונות שנחשפו לא מוסיפות אמון הציבור. ותומר, אני חושב, אני מסכים עם דבריו למעט משפט אחד, שהם הלכו ופנו לשר הביטחון פנים, עומר בר-לב. עומר בר-לב לא איתנו. עומר בר-לב לא שולט על המשטרה, הוא שיקר פעם אחר פעם גם בראיונות, שהוא לא ידע וכן ידע. הוא לא ידע, אתה יודע. לא, תראו, עומר בר-לב לצערי, מאז שהוא נכנס לתפקידו, המשטרה רק מדרדרת, היה ראוי, בנט היה יודע להביא שר משטרה אמיתי, טוב, שינהל את המשטרה כמו שצריך, הוא עסוק באלימות המתנחלים, הוא שמאל, הוא לא מעניין אותו מה שקורה כאן. תגיד, אתה חושב שזה ישפיע על המערכת הפוליטית, מה שקורה עכשיו? בסוף הכל משפיע על הכל, אבל לצערנו, מערכת הקואליציה הנוכחית כל כך דבוקה בעצמה, בפחד משקרה משהו, אין את הצדיק בסדום שאומר עד כאן. אין את הימין שאומר נמאס לי מהשמאל, אין את השמאל שאומר נמאס לי מהפייק ימין, אין את מפלגת העבודה. עם קצת זכויות אדם, עם קצת רגישות לחלשים, מה שהצהירו כל הזמן. אז לכן קשה מאוד לראות שזה ישפיע באופן ישיר על מערכת הפוליטית. יניר נדב, אנחנו, איזה תגובות שומעים במערכת הפוליטית לזה, והאם זה נכון, נכונה התחושה, דווקא מרץ, מפלגת העבודה, איפה שר המשפטים, אז, כאילו בפרופיל נמוך. אז תראי, גם שר המשפטים מתייחס לכך היום, וגם השרה תמר זנדברג בגלי צהל, אומרת בצורה שלא משתמעת לשתי פנים. מדובר ברעידת אדמה של ממש, גם אם זה מופנה לאזרחים, גם כשזה מופנה לאנשים בקרבת ראש הממשלה לשעבר, והיא אומרת, צריך להקים ועדת חקירה ממלכתית לסיפור הזה. כאמור, אומרת את זה בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים. שר המשפטים גם הוא אומר שיש לבדוק את העניין הזה. פחות נחרץ, כמובן, כי מדובר בכל זאת במערכות אחיות, משטרה והפרקליטות. אנחנו רואים את ה... שר המשטרה מה אמר? הבאת את כל הממשלה, איפה שר הדתות, שר החקלאות, אלי אבידר, איפה שר המשטרה? אני אמרתי כבר בעבר שהקו של השר בר-לב הוא קו בר-לב באיזשהו מקום, כי הוא נראה... קו פשרני. לא, כי הוא נראה, איך נאמר, בתחילה קו חזק וחסון, אבל לאט לאט הוא מתפורר, ולכן, ואנחנו רואים את זה. זאת אומרת, בהתחלה, השר בר-לב הלך לגמרי עם המשטרה, שצריך לומר, גם היא בהתחלה אמרה שלא היה דברים מעולם, מה פתאום הכל עובר באישור, את תוך שבוע כבר הבנו אחרת, ולכן גם השר בר-לב מיישר כיוון עם המשטרה בעניין הזה, כשהיא גם מתחילה להודות. אז הייתה איזושהי תחושה שבהתחלה כולם דיברו על זה. זה עבר לענייני נתניהו, ושמענו בעיקר את חברי האופוזיציה והליכוד מתרעמים, אגב, שלא שמענו אותם בסיבוב הראשון, ועכשיו כולם מבינים שמדובר פה במשהו חס וחלילה במדינת ישראל שקצת יותר גדול רק מראש הממשלה לשעבר נתניהו. גם זה חמור, וגם זה חמור, ולכן יש לבדוק. מה, אבל זה הנושא היחיד שנמצא בקונצנזוס קואליציה ואופוזיציה, זה קונצנזוס? בכנסת, קואליציה ואופוזיציה, בוודאי. את שומעת מצד אחד את בן גביר מהצד השני, מיכל רוזין. השאלה כמה מוטיבציה תהיה למיכל רוזין לדרוש ועדת חקירה ממלכתית. הם הצביעו נגד. הם הצביעו נגד יום רביעי. אני... זה עלה לכנסת... השאלה באמת, נדב, אם אתה רואה את הדבר הזה כאן, כי ראינו איזה מהר, כל כך מהר הקימו ועדת חקירה ממלכתית. אני חושב שדיברנו על זה כאן ביום חמישי, ואמרתי, תהיה כאן ועדת בדיקה, לא ועדת חקירה ממלכתית, אלא ועדת בדיקה תהיה, ששר בר-לב יצטרך לפתוח אותה במשרד בט"פ, כי שמענו את אותה אמירה שלו, אני מאוד נחרץ, תלכו לכם הממשלה, שבוע וחצי לאחר מכן כבר התחיל להודות בטעות, והוא הבין שהוא מיהר מדי, שהוא הגיב את התגובה שלו, ולדעתי זה יישאר בתוך המשרד שלו. הדבר הכי נכון להגיד שבאמת אנחנו בתוך סיפור, שאי אפשר בכלל לעמוד את הקצה שלו, יכול להיות שזה ייגמר בצורה מינורית, אבל גם יכול להיות שזה יתפתח לפרשה מאוד גדולה בממדים היסטוריים. לדעתי, זה לא יכול להתעטה מתחת לשטיח, מכיוון שזה באמת, כמו שאמרנו מקודם. זה יותר גדול מנתניהו, זה לגמרי יותר גדול מנתניהו, וזה נשאר בשיח הציבורי, וככל שזה נשאר בשיח הציבורי זה יקרה. לא, זה פשוט יותר גדול. לפעמים יש עובדות שכל כך חזקות. אולי זה גדול מדי על עומר בר-לב. מה אתם חושבים על זה? טוב, אתה נתפסת על עומר בר-לב, כאילו אצלו זה התחיל. הוא לא האיש, הוא לא היה כאן בנגב, הוא לא היה בלוד, הוא לא מכיר את חיים מזרחי, מה הוא יודע? האירוע קרה הרבה
הרבה לפני שבכלל חבר הכנסת בר לב חזר, חשב לחזור לפוליטיקה. אז מה מפלגת לחקור את זה? זה שאתה נתפס עליו זה בסדר, אתה אופוזיציה זכותך, אבל בוא נדבר גם תכלס, הדברים קרו תחת שרים של הממשלה שאתם הייתם חברים בה. הממשלה הנוכחית, אין שום בעיה, עד רבה, אגב, מי שיבוא במצעד הנחקרים יהיו אנשים שאתה מכיר מצוין מהקואליציה שלכם. אנחנו רוצים סדר. השר לשעבר אמיר אוחנה, השר לשעבר גלעד ארדן, אנחנו רוצים, קודם כל צריך שיהיה שר ביטחון פנים עכשיו, אתה מסכים איתי? אין לנו. בסדר גמור, אין שום בעיה. לך לשלנות ולעכו ולנגב ותראה שאין לנו שר לביטחון פנים. הוא עסוק באלימות המתנחלים. טוב, אז העיניים כאמור נשויות ליום שלישי, משפט נתניהו, שופטים יקבלו או לא יקבלו את הגנה את חומר החקירה, אנחנו עוד נמשיך לעקוב אחרי זה. תודה רבה, חבר הכנסת מלכיאלי, אתם נשארים איתי? ואנחנו רוצים לעבור עם העיניים החוצה. רוסיה מייצה את ההכנות לפלישה לאוקראינה, כך מפרסם היום העיתון וושינגטון פוסט. גורמים רשמיים ממשל האמריקאי מעריכים שרוסיה השלימה כ-70% אחוזים